ערב טוב, היום בשעות הערב הגיע מחבל לעבר השוטרים אשר מוצבים באחד משערי העיר העתיקה, באחד משערי הר הבית. התקרב לעבר השוטרים והחל בירי מנשק מאולתר. מיד לאחר הירי הוא החל במנוסה לכיוון השכונה המוסלמית שנמצאת פה ממש בסמוך. השוטרים דלקו אחריו, ולאחר כ-100 מטרים, בזמן שהוא יורה לעברם, השוטרים הצליחו לנטרל אותו ולחסל אותו. כרגע נמצא מפקד מחוז ירושלים, ניצב דורון ידיד, במקום ביחד עם המפקדים, ונערכת במקום הערכת מצב באשר לאירוע ולהמשך ההיערכות של הכוחות.